החינוך יקבע את גורלנו. ואני מאוד מאוד מאמין בדור הצעיר, אני מאוד מחובר לדורות צעירים, ואני חושב שמערכת החינוך משפיעה עליהם. אחרי מלחמת יום הכיפורים, נקראתי להקים את מערכת המכונים לחינוך יהודי ציוני, מה שנקרא בראשי תיבות מליץ. זו מערכת גדולה מאוד. ואחרי כ3 שנים חשתי שמספיק לדבר ציונות, צריך לעשות ציונות. ובאתי למנכ״ל משרד החינוך דאז, ואמרתי לו שאני מציע את עצמי לנהל בית ספר בקריית שמונה. דיברנו על קריית שמונה כי קריית שמונה כמובן הייתה אז בגבול האש. ניהלתי בית ספר עם מאות תלמידים שרבים מהם נפגעו. עברנו תקופה מאוד מאוד קשה. בית הספר נפגע ישירות 4 פעמים. אני חושב שהצלחתי לשנות גם בבית הספר בשדה בוקר, ועוד יותר בבית הספר בקריית שמונה, כי כל העבודה החינוכית שלי אף פעם לא הסתפקה בקירות של בית הספר. משך אותי הצירוף שמאפיין את יד בן צבי, שהוא צירוף של חינוך פורמלי וחינוך לא פורמלי ושל אקדמיה. הגעתי ליד בן צבי כשהמוסד היה קטנטן, עזבתי את יד בן צבי עם מוסד ענק, שהוא מגדולי המוסדות בארץ. למשל, בתקופה שהייתי ביד בן צבי, יצאו לאור 700 ספרים, השתלמו כ1,000,000 אנשים. דרך הגדולה של 10 ציורים בירושלים התפתחה ביד בן צבי. אנחנו הכשרנו כ400 מדריכים, שמאז מטיילים בכל חלקיה של ירושלים. דוד ברטוב במשך השנים הפך להיות ראש נתיב. כלומר, אותו גוף שבעצם הביא לארץ ישראל את 1,000,000 העולים מברית המועצות. דוד ברטוב החליט לשגר אותי לברית המועצות 5 פעמים בכל חלקי ברית המועצות, כשהפעם הראשונה הייתה עוד בימים הקשים ביותר שם, כשעוד היו אסירי ציון. דוקטור שושני, שהיה מנכ״ל משרד החינוך, פיתה אותי למשרד החינוך, לתפקיד השלישי בחשיבותו במשרד, אחרי השר ואחרי המנכ״ל, אחראי על כל תוכניות הלימודים, על כל הבחינות, על כל המערכות. אני קשור מאוד לארץ ישראל, ואני לא יכול לעלות על הדעת חיים במקום אחר.